חתיכת דיבורים. בלוז על החיים שכמעט היו חיי. נולדתי בווירג'יניה, מאבי המאמץ, שופט שפסקי הדין שלו השחירו משוחד. למדתי ללעוס עלי טבק ולשלוח יד לנקודה במסתיים לבחורות עמוד השדרה. לילה אחד גנבתי את מפתחות השברולט והסעתי אותה עד אטלנטה. גרתי במכונית ובלילות על קפיצי המושב האחורי קיפלתי את הבגדים לגודל של כרית. פעם כשתפסו אותי מטיל את מימיי ליד הגלגלים וכנסו אותי $50, אמרתי לשופט שהשמיים התקרה והטמבון הוא האסלה. יום אחד הגיע אבי החוקי למסעדה בה עבדתי. הוא הסתכל עליי ואני תפרתי עיניים ברחת קסמים ששמרתי תמיד בכיס הגעגועים. אם הסיפור הזה לא היה אמיתי, אפשר היה לשתול אותו בשיר של ג'וני קש. אבל אני שצחצחתי את שיניי 5 פעמים ביום כדי להסיר את כתמי הטבק, מקיא את כל הג'וני קשים לתוך אותו כיור בו הכיתי את וירג'יניה. איפה תיפול הפצצה, שר רוג'ר ווטרס בטבע קסטות. ואני מתחיל להבין שאי אפשר למחוק מהזיכרון את הטוניקה שאבי המאמץ שמר במגירה. אף ענן לא השחיר או נפל בשיר הזה. הייתי אז הפילוסוף של רגע בסיגת הקפה במודל דרכים בו המלצרית הבלונדינית רוצה לטבוע איתך בערימת סוכר. למה? למה כובשת חזייה? שאלתי פעם מישהי כזאת. היא אמרה שהשניים שלה כמו חיי הם אגרוף שכדאי להסתיר בכפפה. נ"ב, לוז על החיים האמיתיים. לא נולדתי בווירג'יניה. אבי היה מנעול שתיקה על דלתות שפתיו. מאז מותו אני עוקב אחריו במושבים האחוריים של קו 61. הזיכרון עוצר בתחנות, פותח דלת, מצלצל בפעמון ומטלטל כשאין מקום לשבת. מתחת גלגליו פועם לב אספלט, ואני על גב המדרכות עדיין מצליף את עקביי כשוק.